היי, אני עדן. אני התחלתי תוכנית אצל ניב של ליווי אונליין. אני את כל החיים שלי מתאמנת, והפעם לא שמרתי תזונה. הגעתי למצב שהשמנתי ממש בעיניי, וזה לא היה לי נוח כאילו מבחינת אימונים. הרגשתי סוג של עייפות, תשישות, שלא הייתה נוחה לי גם לא לבוא לאימון ברמה כזאת, אפילו לבטל אימונים. והחלטתי ללכת על ניב, כאילו מתוך בחירה של כמה אופציות. לקחת לי בערך חודש להסכים עם עצמי שאני הולכת לתהליך על זה. ניסיתי לבד, ללא הצלחה. ואז אמרתי, די, אני חייבת מישהו שיעזור. בחרתי בו, כי הוא נראה לי היה אחד שאמיתי, כנה. היום קשה לבחור עם כל התמונות שכולם מאמנים, מעלים שהן לפעמים לא נכונות. אני חושבת שעשיתי את הבחירה הכי טובה שעשיתי בחיים שלי. הלכתי איתו על תהליך של חודשיים. משם רכשתי עוד חודשיים. אני כרגע 4 חודשים איתו. התחלתי בערך שוקלת 81 קילו. היום אחרי 4 חודשים אני שוקלת 66 קילו, בדרך ל-65. אני ממש מרוצה מהדרך. ניב תמיד זמין. אני חושבת שהליווי שלו עשה לי הכי טוב שבעולם. בתהליך שלו, בהתחלה, הרגשתי, בשבוע הראשון היה לי יחסית טיפה קשה, אבל מהשבוע השני כבר הרגשתי כאילו בשיא, מלאת אנרגיה, ואני חושבת שדי חזרתי לעצמי באימונים, ובהחלט עברנו תהליך נכון. כיום אני חושבת שאפילו אני כבר יכולה די להמשיך לבד, ולפי התזונה הראשונה שלי, כאילו, אני ממש מרוצה. אני ממליצה לכם, בנות.